יזכה את כולנו, שנעשה רצונו כרצונו, אמן כן יהי רצון. חזק וברוך לידידי אהובי הרב הגאון הרב אורי יצחק על הדברים המאלפים. אני מבקש מכולם עוד כמה דקות נגיד דברי הסבר ולאחר מכן ערבית. חברים יקרים, משפחה חביבה וציבור נכבד, בצר רוחי אנהה עליך חמי ובמר ליבי אספדה לך יא עמי. לפני 10 ימים נכדך נאורי הגיע לגיל המצוות, ועת הערנו השחר להשתתף בשמחתו, בד בבד נתבשרנו כי כבדה עליך נשימתך. חשבנו שזאת סתם חולשה שגרתית, אך לאחר 2 שעות מתברר שזה יותר רציני. אף אחד לא יעלה בדעתו ששעת תרופה אורבת בחשאי ומתקרבת לה בלט. והנה לתדהמתנו, לאחר 3 ימים צצה אותה השעה, הכריעה 78 שנות חיים, ובעדי רגע נשד גרמך דמם. ליבי הומה בקרבי על שיצאנו ממחול לשכול וממנגינה למגינה. היה לרגע שהרגשנו כי סהר וחמה כדרו עלינו וכוכבים אספו נוגהם וכמו סגרו בעדנו. כל יללה ושבר החל להסתרק בחלל החלד, ובן רגע השמועה פרסה לכנפיים לכל עבר. כל תחן מחותם חתך את השקט, וצלמה של משפחה שלמה נשחר, נדמה כארץ ער מאין תכלת. לא להאמין, אבד לנו הכוכב שהאיר את עולמנו, ואי שם בשמי השמיים שקע נעלם בעינינו. שמעון שלנו יקר נפשנו, עודנו בין המצרים וליבנו לא ידע הפוגה. יותר מכך, כבר למעלה מ15 שנים שרשמי הדווי חרוטים עדיין על מצחנו. כאבנו יחד איתך את עזיבת אחיך רבי שלמה צבי הדור שהיה בבת עינינו, וטרם חובש מכאובנו וחודש ששרוננו, תוגה שלא ידענו בעטנו, ושוב אנו מרפדים לארץ ומרפדים את יצוענו. אוי לנו, מה בא עלינו? לחשוב שאינך כבר איתנו, זה לא נתפס ולא נקלט בהגיוננו. לא מסתדר אף בדמיון לשייך אותך לעבר ולהפנים את לכתך מאיתנו. לא אדמה בנפשי לספוד לך ולתנות את אישיותך, יבלו שפתותיי מעוצמת רוח המילות, וירפו מטריי ממרורת שיח הקינות. על עתה שחיינו במחיצתך, קרן נחמה נתת אלינו וחייתנו. על שהיית עוז ומחסה לנו, חומת מגן בעדנו ומעיין חיינו. והנה היום הכל נגדע בחטף וביעף, וברגע קט השתנו סדרי עולמנו. חסרונך יהיה כבד עלינו, והיעדרך יאפיל על מטוסינו. משפחה יקרה, לפעמים יושב אני עם עצמי, בוהה במסכת חיים ארוכה שחלפה לה ותוהה. איך 10 שנים יפות שחלקו חיים איתנו, הותירו לנו רק כיצופים וזיכרונות, ולא רק שהערגה לחיים הללו לא תשוך, אלא משנה לשנה תעלה את רתחיה ולא תיתום. וכמו שלמודים אנו מבית ספר חיינו, לא הגיון יסיר היגון, ולא מנגינה תסיר המגינה. גם קולות התנקה שבמחסן נדמו, ומי יודע מתי יתנו כולם וקולם ואם בכלל. כן שמעון, הנפש ממאנת להנחם ולהשלים עם היעדרותך מעימנו. מסע פרידתך מאיתנו ישחנו עד למאוד, ועול המרר יהיה קשה עלינו מנשוא. אתה ומלכה רעייתך בניתם משפחה מלוכדת שופעת שמחת חיים, אשר כל כמה ימים סועדים ומטיבים את ליבם סביב שולחנכם, צוחקים וצוהלים, שרים ורוקדים, ושלא נדבר על שבתות ומועדים
איך בהם כולם מתאחדים ומתקבצים וסביבך יחדיו חוגגים. לצערנו לפני שבוע המציאות הזאת נמוגה, פנה הודה, פנה זיווה, ותמורתה עגנה בקרבנו מציאות שונה, מציאות עמולה ונחאה. כשבנך בכור אבשלום נתבקש להסדיר מחילה על קברך, כעת רוויית דווי שנקה את דיבורו ונחתקו מילים מפיו. מיד קם תחתיו בנך עדי להחליפו והצליח איכשהו לקשור כמה מילים, אך לגודל הכאב פרצו משמורות עיניו הדמעות כסכר שנפרץ מפני נחשול אדיר. גם כאשר מי מבניו עמדו מאחוריו לתמוך בו, לא עלתה בידם לשכך את מרירות שיחו. ובאשר לביתך ורד, ראינו עד כמה ניסתה היא לעצור את הפרץ, פן תשלוט באחאיה ובאמה רוח אחרת ביגעי הזרם. אלא שעם כל זאת לא צלח בידה לרוב המרר ונדחפה גם היא עם השטף. שלא נדבר על רעייתך מלכה, אשת חיקך משער נעורים, אשר 58 שנים חלקה איתך חיים יפות כספרי אגדות, והיום נוהי ותוהה כמו לא הקיצה מחלום בלהות. ליבי עלייך יא עמתי, דורש ושואל מי ירפא שברך. ועל ביתך ענת נעלמתי דומיה, לא ידעתי דבר. רעייתי רעייתי, 7 ימים מתבונן אני בך וקורא את כאבך רשום במבע פנייך, מתהלך עד כה ועד כה, מחפש איך להקל מעלייך כאב ואין לאל ידי. ברור לי שחשבונות שמיים אינם בהשגתנו ונתיבי עולם נסתרים הם מאיתנו, אך עם כל זאת, כשאני רואה עתה שלא פסח השכול גם על בתיכם, תוהה אני כמו שואל, הריחם ניחם אלוה את הנשמה, או עודה עזובה לאנחות, הישע אם יהל לה או לסבל עזובה. ציבור יקר, חודש הרחמים קרב אלינו והימים הנוראים לפנינו, ומכיוון שהציבור אינו מודע מה זה היה אומר אצל שמעון, אגלה אוזניכם, הסכיתו והקשיבו. בעת נשמע הפיוט את שערי רחמים, שמעון היה דרוך תמיד לקראת הבית הבא. שורו למי איש שנה פנה הבין שריונבה לתשעים שנה הויולש ולמחנך מנה אבקש לו מנחמי מנה صار لي لامتلك وذي بيا. רבותיי, אתם חושבים שסתם הבית הזה בעבע בו? לא ולא. תפשו חזק את הכיסאות לרגל הסיפור הבא. ביום שישי האחרון הדיסק שבטייפ פעל מעצמו, ובאיזה קטע? שורו למי פתאום. וואו, אשתי לחצה על כפתור הסטופ, אבל לאחר כמה דקות שוב ניגן הדיסק. שורו למי. אשתי נכנסה ללחץ, בוהה בטייפ כמו אומרת מה קורה כאן, ואז נתקע את הטייפ מהחשמל. אלא שבשלישית התחיל הדיסק להשמיע שוב ללא חשמל. מה? שורו למי. אשתי הביטה בטייפ ואמרה די, משהו כאן לא רגיל, אבא במסר עלום וסתום. כן רבותיי, זה המקרה שאינו במקרה, כי אם דבר סתר במסווה הדורש עיון ומענה. ועתה מחוץ למקרה הזה, אני מעיד עליך יא עמי
עד כמה נמשכה נפשך לנעימות הללו. שנים רבות היית עוקר רגלך מבית הכנסת אור חדש ואץ לבית הכנסת משכן צדוק כדי לשמוע את הפיוט אדוני שמעתי שמעך יורד אדוני. כל מי שנושא את עיניו אליך חש את פניך קורנות לשמע הפיוט הזה. אך בפיוט הנשגב ונתנה תוקף שלא יכלת, כאן כבר לא יכולת לחבוש את דמעת שפתיך. היית חי את הפיוט הזה בנפשך, וגופך היה רוטט מעוצם תוכנו. תמיד ביקשת ממני לפרסם לך אותו גם שלא בעיתו, ומכיוון שכך, הלך קורת ממנו. ولدنا توقف قدوشة هياك هو يا ابن رواياك وبلد الناس مرخوذة أخا ويكون بحاشك ساخا وما يشمع له بأمان. כן, ציבור יקר, זאת האמת, ועמיתי למשכן צדוק יחסידון על כך. שמעון יא עמי, כמו שבחייך תמיד אמרתי שאין כמוך, כך אחרי מותך לא אחדל מלהאמירך. היית אדם בעל נפש רחבה שידעה רק נתינה ונתינה בלא גבולות, כי החסד היה אזור מותניך והצדק היה נר לרעליך. לא היה מצב שביקשתי ממך תמיכה והשבת. תמיד היית דרוך לסעוד ולתמוך. גם כששגיתי, הסברת לי פנים עם כל הכאב שנשאת בפנים, כי לבך היה רך ונוח למחול. את אהבתך הברה למשפחתך ודאגתך להם אי אפשר לתאר במילים. צריך לחוש אותה על חי, מה שנקרא. ורק מי שחי איתך היה יכול להבין על מה מדברים. הייתה לך מספיק אהבה להרעיף על כולם, מרעייתך ועד ניניך. פשוט הגלת אותם על ראשך. כמה פעמים הראית לי בגאון על צג הטלפון את התארים שבחרת להגדיר את נכדיך, שאת מאור הגדרת מלך הארץ, ואת נכדתך ליטל, נכדתי היפה. גם בנינים שלך התפארת, דוגמת כפיר שהתמוגגת מחיוכו, ומלוי שמיד קלטת את אופיו ואמרת, הדה ואחד ואחד. בקיצור, ראית אדם עם לב ענק ורוח נדיבה, מופלא וכביר פעלים, שאם ממשיך לדבר עליך, תיבש לשוני בעדי. אסיים את מדברי בפילול ובטחן. אני תפילה שמאחורי מציאות כאובה זו ממתינה לה יונה מבשרת, אשר בפיה איגרת ניחומים לכל הדבויים ולכל מי שעגנו אצלו שכול ואלמון. מי ייתן וסוכן עד ישמע את צוועתכם הכבושה, ויוציא אתכם מכוס יגונים לכוס ישועות. אבא שמעון, נכאב את פרידתך כל ימי היותנו, ולזכור אותך עד שלהי חיינו. עליך ועל סוכני חלד אשאל מאת אבי יתומים ודיין אלמנות, שיקרא אל הרוח ויאמר לה, בואי הרוח ובחי בישנה עפרות ציון. תהא נשמתך צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. בשחי ואנחה, בבכי ואנקה, משאת חתמך. תודה רבה.